אהלן חברים, כאן דניאל מגיקביי. היום יש לי פה את ה-XKX100, רחפן מאוד מאוד מגניב. כמו שאתם רואים, הוא קצת נראה שונה מרחפנים אחרים, הוא לא גדול במיוחד. הרחפן הזה יכול לטוס בתלת מימד, זה רחפן אקרובטי, הוא מאוד מאוד מהיר. זה מה שמגניב בו. יש לו 4 פרופלואים, כמו שאתם רואים, 2 אדומים לאחורה, 2 שחורים לקדימה. תראו את המנועים האלה, תראו איזה מנועים גדולים ביחס לרחפן. המנועים האלה יכולים לטוס בשתי כיוונים, תלוי אם אתם מפעילים את המצב תלת מימד או לא. מה שזה מאפשר, זה מאפשר לעשות לרחפן הזה לעשות דברים מדהימים. אתם לא מאמינים איך אפשר להעיף אותו בתלת מימד. אני עדיין לא כזה חזק בתלת מימד, לכן אני עוד קצת אתאמן ויראה לכם את הפונקציה הזאת, אבל אני אראה לכם את המהירות המדהימה של הרחפן הזה. הוא יציב מאוד, מהיר מאוד, וזה ממש ממש ככה יתרון שלו. עוד משהו שאולי לא שמתם לב, אם אתם רואים פה, המנועים יש להם חיבור לכל מנוע שממש קל לנתק. זה אומר שאם הלך אחד המנועים, אתם יכולים אפילו בלי מברג, אתם רק פותחים את הפלסטיקים פה, מוציאים את המנוע, מוציאים את הכבל, ופשוט מחליפים מנוע בצורה הכי קלה שיש. הסוללה של הרחפן הזה, יש לו סוללה של 250 מילי אמפר. נכון, זה לא סוללה הכי גדולה, אבל אין מה לעשות, קונים כמה סוללות וזה הכל, אפשר לעוף עם הרחפן הזה. הזמן תעופה שלו עם הסוללה האחת של 250 מילי אמפר, הוא נותן בערך 5-6 דקות, תלוי אם אתם על מצב אקרובטי או לא. בוא נדבר קצת על השלט. זה השלט. שלט רגיל, יש פה מסך עם אור כחול שזה ככה מאוד נחמד. קצת נעבור על הכפתורים, הדלקה וכיבוי. הכפתור הזה זה כפתור של מצלמה שלא קיימת ברחפן הזה, אז הכפתור הזה תראו אותו כמבוטל. הכפתור הזה עובר מתלת מימד לאקרובטי. אוקיי, מדליקים את הרחפן פה, את השלט פה, סליחה. לחיצה על הג'ויסטיק הימני מפעילה את המצב אקרובטי. זה אומר שכשאתם נותנים כיוון מסוים עם הג'ויסטיק הזה, הכיוון לא יחזור לעצמו, אלא אם כן תחזירו אותו בחזרה. זה ממש ממש קשה להתאמן במצב הזה. אני בעצמי עדיין לא יודע כל כך איך מטיסים בתלת מימד, אני עובד עם סימולציות, אבל זה ממש ממש קשה. תתחילו ממצב רגיל או שתתרגלו בסימולציות. בכל מקרה, כשאתם במצב אקרובטי, ניתן להעביר למצב תלת מימד על ידי לחיצה בכפתור הזה. ואז אתם עפים ואז בעצם אתם עפים במצב תלת מימד. מצב תלת מימד מאפשר למנועים לזוז בשתי כיוונים. אתם יכולים לטוס הפוך. זה ממש ממש מגניב, אבל דורש הרבה אימונים. 4 הכפתורים האלה זה כפתורי הטרים. כיוונונים, אם הרחפן יוצא מאיפוס, יש לכם פה גם במסך, יש לכם את האיזון של הרחפן, יש לכם את הסוללה של השלט ואת הקליטה של הרחפן מהשלט, ככה זה אחלה. באמת שלט נוח, יש לו גם אנטנה, אני מאמין שהוא מגיע לאזור ה-100 מטר. אז בואו נתחיל את הטיסה, אני אחבר את הסוללה, כמו שאתם רואים סוללה 3.7 וואט, 250 מילי אמפר. אין לו כפתור הפעלה וכיבוי, זה אומר שאני צריך לחבר את הסוללה וישר הוא יפעל. בואו נעשה את זה. לרחפן הזה יש אורות מאוד מאוד בולטים, כרגע אתם גם לא תראו את זה כי עכשיו השמש פה חזקה, אבל באמת שקל לעוף איתו גם בלילה. זה עוד דבר ככה נחמד, הסוללה גם מאוד קל לשים אותה, מאוד קל להחליף סוללות. זהו, הרחפן גם מגיע עם עוד 4 פרופלואים, 2 אדומים ו2 שחורים להחלפה. אז אני שם את הרחפן, אני אדליק את השלט, אני אעשה לא צריך למעלה למטה לאיפוס, הוא ישר מתאפס. עוד משהו ששכחתי להגיד, לחיצה על הכפתור השמאלי עצמו בוחרת בין שתי מהירויות שיש לרחפן. יש לכם 70% ו-100%. 70% זה מהירות נמוכה בינונית, גם ככה הרחפן הזה מהיר, אז גם המהירות הנמוכה היא די מהירה, ומהירות גבוהה שהיא על 100% הלחיצה,
אנחנו נתחיל במהירות הנמוכה ונעבור לגבוהה. בואו נתחיל את הטיסה. כמו שאמרתי, רחפן מאוד מאוד חזק, המנועים פה פשוט מטורפים. הוא יכול לעשות דברים שאף רחפן לא יכול לעשות, ווואו, אני מופתע מהיציבות, ממש ממש מופתע מהיציבות. אתם רואים איזה יציב הרחפן הזה, בצורה מדהימה. בואו אני אראה לכם קצת את המהירות שלו. וואו, באמת ממש כיף עם הרחפן הזה, אתם רואים, זה רחפן קטן שבדרך כלל אמור להיות מתאים לבחוץ, לתוך הבית, והוא פשוט חזק בטירוף, ממש זז ממש טוב. בואו נעבור למהירות הגבוהה, אני לוחץ לחיצה על הג'ויסטיק, ווואו איזה שינוי, תראו איזה שינוי, הרחפן פשוט מהיר, מגיב טוב, מגיב מהר, ממש כמו איזה, נראה כמו איזה זבוב קטן. כמו שאמרתי, במצב האקרובטי, קחו את המהירות הזאת, תכפילו אותה בערך פי 3 או פי 4, כי הוא לא מוגבל בתנועות שהוא על המצב האקרובטי. תראו איזה יופי הרחפן הזה, יאללה, ממש מרוצה ממנו. אני הולך גם להתאמן בתלת מימד ולעשות לכם סרטון תלת מימד. מה שעוד לא אמרתי ברחפן הזה, הוא יודע לזהות כאשר הוא הפוך, והוא יכול גם לטוס הפוך. בואו ננסה את זה. אני פשוט הופך אותו והוא לבד מזהה שהוא הפוך. תראו איזה יופי, הרחפן טס גם הפוך, והכיוונים גם לא משתנים, ככה שזה מאוד קל להעיף אותו. אני פשוט משתמש בו כאילו זה רחפן רגיל. איזה כיף. תשמעו, הרחפן הזה אדיר, אדיר. כזה קטן ונותן עבודה של סוס. בואו נחזור לטיסה רגילה. בואו ננסה ככה בזריקה. ברור שהוא יכול לעוף בזריקה. איזה רחפן מגניב, תקשיבו. מאוד קל לשלוט בו, הוא מאוד מאוד זריז ומהיר. באמת שמה שצריך לעשות לו רק כדי להפוך אותו להיות מושלם, זה לקנות לו עוד כמה סוללות כדי ליהנות ממנו ככה לטווח ארוך. כמו שאתם רואים, אפשר לשלוט בו ממש בקלות, לעבור במקומות צרים. רחפן מאוד מאוד מגניב, קל לשליטה, מהיר בטירוף, ואם אני אפעיל את המצב האקרובטי, בכלל, אתם לא תאמינו מה הרחפן הזה יכול לעשות, אבל אני לא רוצה לעשות לכם סרטון שכולו התרסקויות, לכן אני אתאמן על זה עוד. ואז אני אעשה לכם סרטון שהוא יכול לעשות לופים, יכול להתהפך לכל הכיוונים, ממש נראה כאילו הוא מתגבר על חוקי הפיזיקה. זה ממש ממש מגניב, אני חייב להתאמן על זה ולהראות לכם. איזה רחפן, אני באמת באמת מאוד מאוד מרוצה מהרחפן הזה, מאוד. אם אני רואה נכון, אז הסוללה מתחילה להיגמר. כן, סוללה נגמרה, הוא פשוט הנחית את עצמו, שזה גם טוב, הוא לא נפל ככה בבת אחת. כן, הסוללה נגמרה. זה היה XK-X100, מאוד מאוד מהיר הרחפן הזה. אפשר לעשות איתו דברים מדהימים. אני רק עוד קצת אתאמן עליו ואני אראה לכם את המצב האקרובטי ואת התלת מימד. שיכול לעשות דברים באמת באמת מדהימים. אם אתם רוצים, חפשו סרטונים אחרים ביוטיוב, יש הרבה סרטונים שמראים על הרחפן הזה. הרחפן הזה עולה באזור ה-40 דולר בגירבסט, מאוד מאוד שווה למי שרוצה להתאמן ברחפן אקרובטי. כמו שאמרתי, גם מאוד קל להחליף מנועים, ככה שאם משהו נשבר,
אם משהו מתקלקל, סוללה, זה ישר אפשר להחליף אפילו בשטח, לא צריך אפילו מברק בשביל להחליף מנוע, זה מדהים. זה אומר שזה רחפן שיכול להחזיק לכם המון המון זמן, אם יש לכם כמה חלקי חילוף, כמה סוללות, כמה פרופלואים, כמה זה, הרחפן הזה יכול לשרת אתכם להמון המון זמן, והוא יכול לספוג גם המון התרסקויות. כמו שאתם רואים, המגנים פה הם מובנים בשלדה, ככה שלא, הם לא יכולים ליפול. באמת רחפן חזק, רחפן טוב, שלט נוח. מה צריך יותר מזה, חברים? אז אני הייתי דניאל מגיקביי, וזה ה-XK-X100. נתראה בסקירה הבאה, חברים, ביי.